אלן סמית, ואנו במזג חדשות מיוחד עקב האירוע החריג שמתחולל ברגעים אלו. המוני תושבים אנגליים הגיעו לנמל ועלו על הספינות העוגנות המלאות בסחורת תה אנגלי. כמו כן, עלו על הספינות תושבי בוסטון המחופשים לאינדיאנים והשליחו את כל מטען התה של הספינות לים. ועכשיו נעבור לזירת האירוע. השידור מועבר לג'ק. ערב טוב, אלן. אני כאן עומד בזירת האירוע המתרחש. ואני יכול לספר לך כי הארגז האחרון של מטען התה זה עתה הושלך לים על ידי האינדיאנים. על פי דיווחים מידי הראייה, נמצא לנו כי האינדיאנים הם תושבי בוסטון מחופשים. אין ספק כי האנגלים כועסים מאוד ובצדק. אתם יכולים לראות מה מתחולל מאחוריי ברגעים אלו ממש. עד כאן בחדר החדשות, ועכשיו תחזית מזג אוויר. התוכנית משודרת בחסות. לעשות סיפור מביטוח, מתקשרים, מצטרפים ונהנים מחודש מתנה ברכישת ביטוח מקיף לרכב. הדרתי לו נהג חדש. גשר לחמש ביטוח ישיר. יום ראשון, גשם שתי. יום שני, אין שינוי ניכר בטמפרטורות. יום שלישי, גשם של פלאפל. יום רביעי, נקמה בריטית. יום חמישי, גשם של בורקסים. יום שישי, גשום וקריז. עד כאן בחדר החדשות. תודה רבה לכתבנו אלן וג'ק, עד כאן סיום המזג.